תפילה קצרה היה מתפלל בבית קודש הקודשים. מה התפילה של כהן גדול חיים יקרה? ריבונו של עולם, הוא מתפלל שהשנה הזאת עם שכונה תהיה גשומה. והוא מתפלל שיהיה פרי בטן, ושלא תפל לנשים פרי בטנם. הוא מתפלל ומתפלל. רבותיי, אחד מהדברים שהוא מזכיר שם, תפילה קצרה. תארו לעצמכם, כל ישראל במתח בחוץ. הוא יוצא, שהוא לא יבוא, הוא יוצא, אמא שלושה, הבן שלי, רק שיצא. כולם רועדים. מה הוא מצא, מה מוצא מקום להתפלל שם? שימו לב, ריבונו של העולם, אני מתפלל לך עוד דבר. שלא תבוא תפילת עוברי דרכים לפניך לעניין הגשם בלבד. אתם יודעים מה פירוש? יורד גשם, וכל עם ישראל שמח, גשם. בזמן האחרון קיבלנו משמעות לגשם, פעם מי היה אכפת לו? אין גשם, נשתה קולה. מה זה משנה? איך אמרה המשוגעת הזאת, לא יודע איזה מלכה, מדרובה. אמרו לה, אין לחם, אמרו אין לחם, שאוכלו עוגות. אוכלו עוגה, שוגעת על כל המוח. מה זה אוכלו עוגות? מאיפה יביא עוגות אם אין לחם? שאוכלו עוגות. משוגעת. איזה מטומטמת. אין מים, נשתה קולה. איפה תביא קולה אם אין מים? אבותיי, בזמן האחרון קיבלנו משמעות לגשם. הכנרת ירדה, מפלס התחתון, מפלס העליון. פתאום כולם נהיו לי גננים. כל אחד דבר איתך על גובה הכנרת, המפלס עלה, המפלס ירד. מתחילים לפחד. איי, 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 כל ישראל עם העיניים למעלה מצפים לגשם. והנה יורד גשם, כולם מבסוטים. אבותיי, מוישה החיית הפשוט, האיש הכי פרש בעיירה. בגדים שלו קרועים ובלועים, יוצא לדרך, כולו גס, ווואלה יורד עליו גשם. מה זה ריבונו של עולם? הלך לי היום של העבודה שלי. תפסיק את הגשם. רבותיי, תפילה של יהודי אחד יכולה לעצור גשם של עם שלם. זה מפריע לו? עוצרים את הגשם. עוצרים. הכהן גדול היה צריך לבטל, לנטרל את התפילה של האיש הזה ולומר, בואו אני אתחנן אליך. שמוישה, החיית ודוד, אותו דוד שם הסנדלר, ואותו אחד שעובד שם בשדה, אני מבקש ממך, אל תקשיב לו. הוא מבקש שיפסיק הגשם, תשמע, כל העולם צריך גשם, מה בשביל לא תפסיק? יהודי אחד יכול לעצור את כל הגשם, כי זה מפריע לו. אתם הבנתם מה זה כוח של תפילה של יהודי אחד? רבותיי שתבינו, אנשים צריכים לקלוט. אתה לא מבין מה זה כוח של תפילה. לא מבינים. היצר הרע לא סתם נלחם בתפילה כי הוא יודע כמה כוח יש לה.